הסרטונים שלכם ביוטיוב. אוקיי, אני אראה לכם את זה עכשיו. אתם נכנסים לאתר שקוראים לו ככה, תעתיקו את השם מפה, שנייה, אתם יכולים לעשות סטופ לשנייה ולהעתיק את השם ולחפש את זה בגוגל. אוקיי, אחרי שעשיתם את זה, אתם מגיעים לאתר הזה, אוקיי? פה אתם יכולים לבחור כל מה שאתם רוצים, נגיד, אני יכול לבחור את זה נגיד, אני אראה לכם מה זה. אוקיי, חכו רגע. שנייה. אוקיי, בעצם זהו. אני ממליץ לכם לעשות את הדברים בחינם, יש גם בכסף, אני לא אתעסק בזה עכשיו, אבל אני ממליץ לכם בחינם, זה גם יש דברים טובים, אולי בכסף יותר, אבל עדיין, אני ממליץ בחינם. אוקיי, בעצם, כאן יש בעצם, רואים את מה שאני עכשיו מצביע פה, את הטקסט הזה, יש 4 דברים, ואני צריך להגיד לזה שם, אז סתם להגיד, אני קורא לזה, לא יודע מה לרשום, סתם גם בחלון השני אני חרמש משהו, וגם בשלישי, וגם ברביעי, ואז פה, הדבר הזה, עם מאחורי האיש, כאילו עם האיש, זה מה שיהיה רשום שם, אוקיי? אז בעצם אני גם מחרמש שם. עכשיו, אתם יכולים לעשות פה מוזיקה, אבל אני בינתיים לא רוצה. אוקיי, אתם לוחצים פה, ואתם לוחצים yes. אוקיי, עכשיו אחרי שהגעתם לאתר הזה, אתם לוחצים פה. אוקיי, עכשיו זה ניתן לי, יש פה את כל הדברים שעשיתי. אוקיי, מה שעכשיו עשינו זה ניתן פה. תצטרכו לחכות כמה שניות, זה ממש יהיה בעיה, אבל בוא נחכה שנייה. הנה, אוקיי. עכשיו אנחנו נלחץ על זה. בואו. עכשיו אנחנו לוחצים על דאונלוד CD. זה מה שיוכל לפתוח לכם, כי בעצם זה יהיה בלי תמונה, וזה יהיה רק, לא זוכר בדיוק מה, אבל תלחצו על דאונלוד CD. אחרי שאני לוחץ, יהיה לכם פה בצד, כזה דבר. אני מצטער שיש את הדבר הזה, זה סתם בגלל שאני עושה שידור חי. אוקיי, תודה. עכשיו, אני ראיתי בכל מיני סרטונים איך לשים בצ'אט שם, ראיתי איך לשים את זה בסרטון ובדברים, אני גם אסביר בסרטון הזה, איך לשים את זה בעצם בסרטון. אוקיי, מה זאת אומרת? הפתיח הזה יהיה בסרטון. טוב, אבל אתם צריכים לחכות שנייה. הנה. אתם לוחצים על זה, זה פותח לכם. בינתיים שזה פותח, אנחנו נלמד אתכם איך לשים את זה בסרטון. כאילו, אוי שיט, זה נעלם. קיצקט זה אמרת. הנה רואים את הדברים על הקירות, זה בעצם מה שהחלמשתי. עכשיו תראו, הנה רשום פותח. רגע. אין לי מושג מה הבעיה שזה, אבל לא משנה. זה אמור לעבוד לכם. אוקיי, זה בעיה כנראה אצלי בזה. תראו רגע. הנה, אופס. מה זה רציני? הנה, יופי. עכשיו, איך אני בעצם, כשאני עושה סרטונים ואני עושה כל מיני פתיח, כל מיני פתיחות, אז אני בעצם, רגע, שנייה, מוריד את התוכנה שנקראת מובי מייקר. ואז, שנייה, זה משהו אחר. אוקיי? ואני לוקח, אני גורר בעצם, נכון מפה, שנייה. שזה הרבה להגיד, לא יודע למה. הנה, אנחנו שנייה נוריד את זה שוב. אז אני מצטער עליו, צ'וץ'. טוב, אנחנו גוררים את זה לפה.
זו תוכנה שנקראת יותר הסרטים או מובי מייקר. אתם יכולים להוריד אותה ובעצם אתם שמים את זה פה. אוקיי? עכשיו זה יראה לכם את זה. בעצם אתם יכולים גם לעשות עם מוזיקה שם, אבל אני במקרה שלי לא עשיתי. זה בקטנה יש מוזיקה. אוקיי, אז קיצקה, אחרי שזה עבר, אתם יכולים להוריד תוכנת צילום מסך, אני הייתי ממליץ על לפי דעתי זה התוכנה הכי קלה, שנייה. זאת, אוקיי? בעצם, זה לפי דעתי טובה מאוד. אז אתם יכולים להוריד את זה, ובעצם להתחיל לצלם את כל מה שאתם רוצים, ושבהתחלה יהיה את זה, ואז אתם גוררים את הסרטון שעשינו לפה, ואז יהיה את הפתיחה, ואז כאילו, מה שצריך. טוב, אז אני נהניתי להסביר לכם את זה, ותודה אם צפיתם בשידור החי שלי. אני הייתי הראל, ויאללה ביי.